יש לנו פה בפאנל אנשים שמייצגים פנים שונים של נושא הדיור. יש לנו את מי שמייצג קהל עם בעיה, יש מי שמייצג את האפשרות להזיז את הבעיה. בנושא הדיור, פן ראשון, הזכות לדיור. הזכות לדיור נקבע ברמת הממשלה, ברמת המדינה. האם עולה חדש מגיע לו סיוע בשכר דירה, מגיע לו קורת גג? האם ותיק מגיע לו? איזה רמת דיור מגיע לכל אחד? פעם בישראל היו לנו סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים בעניין, בין המתקדמים בעולם, והיום קשה מאוד יהיה לטעון לכך. נושא שני הוא הנושא של עלות, העלות המאוד גבוהה של הבעלות. כמה שזה יקר פשוט לקנות דירה היום בעיר תל אביב, באזורי ביקוש, באזורים ש... זה נושא שהוא גם נוגע למעמד הביניים, מתחיל בשנים האחרונות. אנחנו מכירים אנשים שרצו להישאר בתל אביב, לחנך את הילדים שלהם בבית ספר טוב, ולא יכלו גם שהמשפחה מרוויחה 15,000 שקל לחודש. פן שלישי, קושי הסחירות, ובמיוחד אי-הוודאות שבשכר הדירה. הבעיה הזאת עולה לכותרות בזמן האחרון, יש פתרונות שניסו ברמות שונים, ונדבר על מה הדרך הכי טובה, מה הדרכים הטובות להתמודד עם זה ועבור מי. מניעת גטואיזציה. המצב שבו עניים במקום אחד בעיר ועשירים במקום אחר בעיר, במדינות שונות בעולם התחילו להבין שהריכוזי עוני גורמים לצער, לבעיות לכל החברה. ילד שגדל למשפחה ענייה, אבל הוא בבית ספר, אבל המשפחה גרה בשכונה סבירה, יש לו סיכויי חיים הרבה יותר טובים מאותו ילד לאותה משפחה בשכונה ענייה. יש לו בית ספר טוב, יש לו מערכת בריאות יותר טובה. הזכות לדיור היא מושג ששייך לעולם שביסודות תפיסה דמוקרטית, תפיסה דמוקרטית שאומרת שכל אדם שווה לכל אדם, ולכל אדם יש זכויות. התפיסה הזו איננה תפיסה אוניברסלית בחברה שאנחנו חיים בה. החברה שאנחנו חיים בה היא לא חברה דמוקרטית במובן המהותי הזה, היא חברה של כלכלת שוק. בחברה של כלכלת שוק לא אדם שווה לאדם, אלא שקל שווה לשקל. מי שיש לו הרבה שקלים שווה כמובן הרבה יותר, ומי שיש לו פחות שווה הרבה פחות. זו החברה שאנחנו חיים בה, ואנחנו רואים אותה בצורה מאוד מחודדת בתל אביב. מה שקורה בתל אביב זו בדיוק המציאות הזו, עיר שהולכת ונעשית עיר לעשירים. כשאנחנו מדברים על בעיית הדיור, אנחנו מדברים על בעיה שיש לה שני צדדים. יש כאלה שמאבדים את הדיור, אבל יש כאלה שיש להם דיור שהוא נפלא, שהוא פשוט מעולה בתל אביב. זאת אומרת, מול בעיית הדיור יש גם את, נקרא לזה, עתירי הדיור, או עתירי הדירות הפאר. העיר תל אביב, בכמה וכמה היבטים, בלי לתת כרגע דוגמאות, הולכת והופכת לעיר שיש בה שני סוגים של דיור. יש בה מצד אחד מגדלים מפוארים לעשירים, או שכונות סגורות לעשירים. לעומת זאת, אזורים שהם אזורים מוזנחים, פריפריאליים, חלשים, אזורים שבהם גם מי שמצליח עדיין לגור בעיר גר בתנאים הרבה פחות טובים. אבל לא מעטים בכלל לא מצליחים לחיות בעיר הזו, צעירים, סטודנטים, שכר דירה בשמיים, יפו, ידברו פה אוכלוסייה שחיה בעיר הזו הרבה מאוד שנים, עוד לפני שהייתה תל אביב, ובעצם נדחקת ממנה החוצה בכל מיני שיטות. כפר שלם, יש פה אנשים שבאמת, אני מסתכל פה מסביב בעולם, יודעים לספר הרבה יותר טוב ממני את הבעיות, ועדיף שהם ידברו על זה ולא אני. נאמר פה שרק בתל אביב ובמרכז הארץ יש 50,000 איש שממתינים לדיור ציבורי, אבל התמונה הזו לא מתקיימת רק בתל אביב. היא מתקיימת בכמעט כל מקום בארץ, והסיבה היא מאוד מאוד פשוטה. מספר הזקוקים לדיור ציבורי הולך ועולה ככל שהחברה בישראל עוברת כיתוב חברתי מעמדי הולך ומעמיק. מצד שני, מספר הדירות שנמצאות בדיור הציבורי הולך ומצטמצם. אם בשנת 2000 היו לנו 106,000 דירות בדיור הציבורי, היום יש לנו 86,000 דירות בדיור הציבורי. הסיבה מאוד פשוטה, המדינה מוכרת דירות בדיור הציבורי במסגרת כל מיני מבצעים וחוקים שנעשו או הוחלט עליהם, אבל הכספים לא מוחזרים
לדיור הציבורי, אלא משתמשים בהם לכל מיני מטרות אחרות. לא בונים בישראל היום בכלל, לא בונים היום בישראל בכלל דירות בדיור ציבורי. לא בונים, לא אלף ולא מאה, לא בונים דירות בדיור ציבורי. ולכן הדיור הציבורי היא תופעה שהולכת ונעלמת. לונדון יש לה חוק חדש, זה כ-5 שנים, כל דיור חדש מכניסים, כל בניין חדש שנבנה מעל 15 דירות, 50% מיחידות הדיור הן לדיור ציבורי. לדיור בהישג יד, אני מתקנת את עצמי. מה זה אומר? דיור בהשכרה מסובסדת ודיור בקנייה מסובסדת. פה אנחנו רואים אזור חדש יוקרתי ביותר בוונקובר, על הים, שבבניינים האלו 25% מהדיירים הם דיירים בדיור ציבורי. אופס, הלכתי לכיוון הלא נכון. מה שלא אמרתי כאן, בבניין הזה גם כן באזור מאוד מאוד יוקרתי, מול קנרי וורף, מרכז העסקים, פה הדירות עולות כ-£500,000, זה משהו כמו $1,000,000, ופה הן בדיור ציבורי מסובסד £100 לשבוע, באותו בניין. באותו בניין, באותו עיצוב, גם כאן. זה משהו שאנחנו מתחילים, יש שאומרים, מה, איך הם יגורו יחד? הם יגורו יחד, זה סיפור של ניהול טוב ובנייה טובה, והיזמים עצמם ואומרים, חשוב שלא יראו את הבדל. פה אנחנו רואים את זה באמסטרדם, פה עניין אחר קצת. אלו הדירות היקרות יותר, אלו הדירות הזולות יותר בדיור הציבורי, אבל כולם הולכים לאותו בית ספר, וזה עיקרון. פה אנחנו רואים תמונה מגלזגו, רבע מכל הדירות הם לדיור ציבורי, זה כאן, ואלו הם לדיור פרטי. ההיעלמות של הדיור הציבורי מבטאת בעצם נסיגה של המדינה מהמעורבות שלה בתחום הדיור. בדיוק ויתור על הזכות לדיור כמשהו שאולי בעבר היה לו איזשהו מעמד, היום הוא הולך ונחלש. זה מתבטא לא רק בפחות דיור ציבורי, זה מתבטא גם בפחות סיוע של המדינה במשכנתאות, לנזקקי משכנתאות, אני לא אתן לכם מספרים אבל הם קיימים. זה מתבטא בהרבה פחות עזרה של המדינה בשכר דירה. אם בשנת 1999 היו 195,000 אנשים שקיבלו סיוע בשכר דירה, היום אנחנו מדברים על 145,000, 50,000 פחות, חלק גדול מהם עולים חדשים. ולא רק זה, אלא גם הסכום הממוצע שניתן לאלה שנותנים להם סיוע בשכר דירה ירד מ-1,170 לבין 600 ל-700 כסכום ממוצע. מה הפתרון לבעיה הזו? כמובן מדיניות בכיוון ההפוך. לא נסיגה של המדינה מתחום הדיור, אלא חזרה של המדינה למלא אחריות ותפקיד בתחום הדיור. אני מתכוון לא רק לרגולציה, לא רק לזה שהמדינה צריכה לפקח על מחירי הדיור בשוק החופשי, בשוק הפרטי, אלא שהמדינה תספק פתרונות דיור. אני חושב שזו צריכה להיות התביעה העיקרית שלנו. אנחנו צריכים בישראל דיור ציבורי, אנחנו יכולים לייצר דיור ציבורי. דיור ציבורי לא צריך להיות דיור לעניים, כמו שהוא התפתח קצת בחברה הישראלית, דיור כזה מסכן עם חברות שלא נותנות שירות טוב ולא מטפלות בדיירים וכדומה. דיור ציבורי יכול להיות דיור איכותי וטוב כפי שנעשה במקומות אחרים בעולם. באירופה ישנם מקומות שבהם הדיור הציבורי הוא דיור מעולה. כיצד שומרים על המשך קיום ערבי ביפו? כי הרי זו הבעיה המהותית שלנו כאן ביפו. מדובר באוכלוסייה שהיא אוכלוסייה מעורבת, גם ערבים וגם יהודים שגרים באותה עיר. אגב, הערבים הם מיעוט ביפו, אבל הם מרוכזים בשתי שכונות שקוראים להם עג'מי וג'בליה, ששם מרבית הבעיות נמצאות. והשאלה שנגזרת מכאן זה, מכיוון שמדובר באוכלוסייה ייחודית, שהן מבחינת שפה, הן מבחינת תרבות, הן מבחינת דת, הן מבחינת פולקלור וזהות, האוכלוסייה הזו כמעט, וזה בלתי אפשרי מבחינתה, לעקור מהמקום וללכת למקומות אחרים. אפילו אם זה מקומות שכנים, זאת אומרת, אפילו לבת ים קשה להם להגיע. אתם יודעים מה? אפילו ביפו, בשכונות מסוימות, לא מקבלים אותם. זאת אומרת, אני אישית ניסיתי להיכנס ולרכוש איזושהי דירה ביחד עם זוגתי באזור מסוים ביפו, ומסתבר שיש איזשהו ועד שכונה שמסרב למכור לערבים. עכשיו, זה לא, כנראה שזה לא, הם לא המציאו את הגלגל, כן? זה קיים בכל מקום. אולי נגיד שזה אנשים ספציפיים, אבל זה תופעה שרק מקבלת תאוצה. אם אתה רגל, יש לי צו פינוי מהבית שלי, שאני התחתנתי והגעתי שם מלפני, ב-72, והיום נזכרו לבוא לפנות אותי. ו-
ואני מעכשיו פה נלחמת על הבית שלי. אלי יכול ללכת. יש לי ארבע בנים בבית, ואני חמתי וחמי, אני גרה איתם בתו הבית. אין לנו יכול ללכת. זה מתועד בפרוטוקולים של העירייה, דיברו על יהוד יפו, ועל פינוי-בינוי, זאת אומרת להרוס את כל מה שקיים, להעביר אוכלוסייה ולבנות חדש. המחירים ביפו עולים מאוד מהר, יש פה ביפו הפכה לאטרקציה נדלנית, ובעצם מפנים את האוכלוסייה המקומית כדי למכור את הנכסים, את האדמות, לבעלי הון שיבנו פה וילות מפוארות וימכרו אותם לאוכלוסיות חזקות שנכנסות ליפו. הבעיה של הזכויות במקרקעין עצמה. הרי תושבי יפו, ההתייחסות אליהם מבחינת הממסד לרוב, לא אל כולם כמובן, אבל לרוב, זה שהם פולשים, הם משיגי גבול, הם אנשים שיושבים שם מבלי לשלם כסף. והם יושבים על אדמה מאוד מאוד אטרקטיבית. היום בכלל זה מה זה אין לגור ביפו. ואם אתה גר באג'מי או ברחוב קדם, אתה אין כמוך. ואם יש לך איזשהו שכן ערבי שהוא לידך, אתה סופר, כי אתה גם דו-קיום. אז הבעיה שזה הופך להיות ממעגל קסמים. האנשים הערבים שגרים במקום, שהם תושבים פלסטינים לרוב שנמצאים שם עוד מלפני קום המדינה, גרים בבתים שהם בעצם לא הבעלים שלהם. במקרה הטוב הם דיירים מוגנים. זאת אומרת שהבעלים של הקרקע או של הבית הוא המדינה. במקרה הזה זה רשות הפיתוח או מנהל מקרקעי ישראל. ויש חברה שקוראים לה חברת עמידה, אולי שמעתם עליה, שהיא הסוכנת של מנהל מקרקעי ישראל שמנהלת את הנכסים בשמה. והיא זו ששולחת פסקי תביעות, פינוי, לכל עבר. האנשים ככה קיבלו עד לכאן, אמרו, הגיעו מים עד נפש, בשנת 95, אמרו, יש לנו כל כך הרבה דירות אטומות ביפו, שהוציאו מהם את הדיירים המקומיים, ואטמו אותם, ולא מאפשרים אפילו לגור בהם, או לסדר אותם, לשפץ אותם, שיהיו ראויות למגורים. ולכן היה גל פלישה אדיר בשנת 95, של מרבית האוכלוסייה, שאגב, היא זכאית על פי דין, בתעודת זכאות שמנפיק משרד הבינוי והשיקום, לפי כל הקריטריונים שבדין, שמגיע להם, שמגיע להם דיור. ואמרו, יש לנו את הדירות האלה, למה שישארו כל הזמן ככה עומדות אטומות, וממילא כבר מתחילים לשווק אותם לכל המרבה במחיר. אז יאללה, בואו נתפוס יוזמה, לפחות ניקח את הדירות שנשארו. וכאן, ומכאן נולד איזשהו מסמך שחתומה עליו המדינה, שזה איזשהו הסכם שיש לי כאן, שאני מאוד מאוד אשמח להקריא לכם אותו אם תתעניינו בו, כאן, חתום עליו דרור צבן, מנהל אגף שיווק וכלכלה, וזה הסכם שנערך עם מנהל מקרקעי ישראל בשנת 95, והכותרת שלו זה הנידון פתרונות לזכאי דיור ביפו. המסמך הזה בעצם הוליד איזושהי פיקציה של פתרון. הוא השלה את תושבי המקום שבעצם הנה המדינה, אחרי שקיבלה איזשהו זעזוע, היא מתכוונת לבוא ולפתור את הדברים. ונאמר כאן, התייחסו כאן ל-400 יחידות דיור כפתרון שיינתן במשך שנה, ולא דובים ולא יער ולא 400 יחידות, היום אחרי 10 שנים אנחנו עדיין עם אותו מספר של זכאים. יש לי צו הריסה על המדרגות של הבית, ואין לי שום כניסה אחרת. אמנם הרסו לי, בניתי והרסו לי, עשיתי מדרגות מברזל, גם כן יש לי צו הריסה על המדרגות של הברזל. ומה שאנחנו עובדים, רק משלמים כנסות. מה שאנחנו מכניסים לבית, גם הילדים שלי עובדים, גם אני לוקחת מהם ואני משלמת. ואנחנו גרים מעל 80 שנה. מה זה? יותר מ-100 שנה. 100 שנה, סבא ואבא שלו. עכשיו אני ובעלי והילדים שלי והנכדים שלי, איפה נלך? איפה נלך? הם יהרסו לי את הבית ויהרסו לי את המדרגות, איך אני אעלה לבית? פלישות ותוספות בנייה, זה מכה אצלם. ערבים, כנראה שזה בדם, אני לא יודע. הם פולשים, לפני שהם פולשים יש להם ילדים. אז הם מתרבים באופן טבעי, וכשמתרבים צריך לגור באיזשהו מקום, אי אפשר לגור ברחוב. אז יש להם במקור איזשהו שני חדרים בדיירות מוגנת, ויש להם איזושהי חצר שאף אחד לא משתמש בה והיא מוזנחת, ואפילו הם בכביש ואין בה כלום ואין בה מדרכה, ואז מתפשטים.
אז בונים עוד חדרון לילד, וככה זה במשך שנים. עכשיו, במשך שנים, אגב, העירייה הנהיגה איזושהי מדיניות של הקפאה של כל האזור של עג'מי. ולכן גם אם הייתם רוצים, לא היה אפשר לקבל היתרי בנייה קדימה. אבל היום נסגרה המדינה באמצעות עמידר, שרגע, הקרקע פה מאוד יקרה, ומה אתם יושבים פה 50 שנה או 40 שנה או 20 שנה, זה לא מעניין אף אחד, זה פלישה. עכשיו, כשתובעים בן אדם לפלישה ולסילוק יד, אומרים לו, לא רק תצא מאיפה שבנית שלא כדין, תצא גם מהנכס המקורי שאתה, יש לך זכויות, לפחות בדיירות מוגנת נניח. אבל איפה הבעיה היותר גדולה? הרי לא מדובר רק בו. בינתיים, ב-40 שנה האלה, הוא גר שם, שש-שבע ילדים שלא גרים שם, הילדים שלו שהתחתנו גרים עם הבת זוג שלהם ועם הילדים שלהם, ומדובר באיזה 20-30 איש שגרים באותה דירה, וככה מחלקים אותה בכל מיני צורות פרטיזניות. תאר לך שבאו וחייבו אותי לשלם מס השבחה על הבניין שלך התייקר, כי אני לא קניתי את זה, לא מכרתי את זה, על מה מס השבחה? 60,000 שקל. מה מבין יהודים נגד הריסת בתים? מבין יהודים נגד הריסת בתים? חולדאי, תתפטר, לא רוצים אותך יותר. זה גם מאבק שלי, לא רק של מי שגר כאן. היום הורסים כאן, מחר יהרסו גם במקום אחר, ובסופו של דבר זה קשור לאיך המדינה הזאת הולכת להיראות, ומי היא משקיעה, מי הם אנשים שחשובים לה, ואיך היא שומרת על הזכויות של האזרחים שלה. אם היא לא שומרת עכשיו על הזכויות של הערבים שגרים כאן, או של היהודים בכפר שלם, היא לא תשמור גם על הזכויות שלי בהמשך. התושבים כבר לא מאמינים בממסד. הם לא מאמינים בממסד מכיוון שהם כל ההסכמים שעשו איתם בעצם לא עמדו בהם, וזה אחד, וזה הראשון שבהם לפחות. ומנגד הם אומרים, טוב, אם אנחנו כאלה לא בסדר, ולמה נקודת המוצא שלכם אלינו כאל פולשים, כאשר במקרים אחרים, כשהם מדובר ביהודים, במקומות אחרים התייחסו אליהם בגלל כאל ברי רשות, כאל משהו בסגנון הבעלים, הפיצוי שלה דיברה עליהם מדי 250,000 דולר, בשכונות אחרות כמו שכונת הארגזים או רמת עמל. ולכן, אפעל, ולכן, גבעת עמל. ולכן ישנם פתרונות, פשוט, כנראה, וזו הרגשה אצל רוב התושבים בשטח, שמכיוון שמדובר באוכלוסייה ממגזר מסוים, לא יהודים, אז אפשר לשים אותם בסוף סדר היום. לא, זה לא כזה בוער. אני חוויתי פחות או יותר 3 עליות מחירים בשלוש שנים האחרונות. כששאלתי את הבעל הבית, עלו מחירי הנייר, אז אמר לי, לא, אני פשוט יכול. אני יכול, כלומר, למה זה עלה בעוד 100 דולר? פשוט אני יכול, כי יש לי בתור עוד הרבה מאוד אנשים שיכולים לזכור את הדירה הזאת בהרבה יותר כסף ממה שאתה יכול. ואז, עכשיו, אני בלעתי את הצפרדע, כי בעיקר אחרי שראיתי שבשוק הדירות להשכרה בתל אביב, אין בעצם דירות יותר זולות, אין דירות אחרות שאפשר לזכור אותן, ובעצם הבעיה הזאת אומרת שברגע שיש לך איזושהי דירה, אתה צריך לאחוז בה כל כך חזק בשביל שלא פשוט נצטרך, שבעצם אין בעצם אפשרות אחרת. כלומר, ברגע שלמישהו יש דירה, יכול בעל הבית להתאמר בו ולהעלות את שכר הדירה כאוות נפשו, לרמוס לחלוטין את זכויותיו, גם אם הן איכשהו מאורגנות באיזשהו חוזה. הדיירת שגרה בבניין מתחתיי באה אליי פתאום ואומרת לי, אני לא יודעת אם הוא יכול לעשות לי את זה. אני שילמתי כל תחילת חודש לפי שער הדולר, ואז בסוף השנה באתי להתקזז איתו, הרי כולם יודעים שהדולר ירד בשנה האחרונה. הוא אמר, לא, הסעיף פה בחוזה אומר שאם הדולר עולה, אז את מוסיפה לי, אבל אם הדולר יורד, אז אני לא מוסיף לך. כלומר, והחוזה הזה, אני לא חתמתי על חוזה כזה, אבל ברור שחוזים כאלה הולכים ונהיים יותר ויותר פופולריים רק בגלל שאפשר. אנחנו היום בעצם מנסים לבדוק מגוון של אפשרויות. התחלנו עם איזושהי מחשבה על איזשהו מחירון. לא ברור עד כמה מחירון כזה לא בעצם יצלם את התמונה של מחירי הדירות להשכרה כיום, ואיך אפשר בעצם ליצור מחירון כזה שיהיה הוגון.
מצד שני, איך אפשר גם להכריח בעלי דירות להשתמש במחירון הזה? איך אפשר לדאוג שהוא יקרה? האם קבוצה של חרם צרכני על בעלי דירות שלא מתייחסים למחירון יכולה להספיק? האם צריך לתקוף את זה בשאלות יותר שקשורות בביקוש והיצע? כלומר, האם השאלה הרלוונטית כאן היא בעצם ירידה בהיצע הדירות שיש להשכרה בעיר? כלומר, זה נתונים שעדיין לנו, אולי אחר כך החברים מהעירייה יכלו לענות לנו, עד כמה יש דירה שמיועדת להשכרה בעיר שהיא כל כך מאופיינת בזה שאנשים לומדים בה, אנשים באים לחיות בה כמה שנים עד הילד הראשון, אז הם עורכים מהזיהום, אבל כלומר, כמה תל אביב ערוכה לכזה סוג של, הוויה עירונית? איך אפשר לשים לב לבעלי דירות שפשוט רומסים זכויות, האם אפשר לעשות רשימה שחורה כזאת? כלומר, מצד שני, במקביל לצעדים המוניציפליים והפרלמנטריים, אנחנו מנסים גם לתת כל מיני כאלה שירותים, או לנסות לבדוק את הדרך, איך אנחנו נותנים את השירותים האלה. הנושא של דיור בר השגה הוא מאוד קרוב לליבי. אני באה מהמקום שחייתי בדירה שכורה כשילדיי נולדו, וגם לי העלו את שכר הדירה, ואני רוצה להגיד לך שהבעיה של הסטודנטים קלה יותר מהבעיה של משפחות. כאשר יש לך ילדים לעבור מדירה לדירה, כשאתה תלוי בגנים ובבתי ספר, זה הופך להיות קשה יותר. ומזלי, זה קרה לי מוקדם יותר, והספקתי עוד לפני העלייה הגדולה של המחירים לרכוש דירה בשכונה דרומית. אבל היום אני בכובע של חברת מועצת עיר, ואני יודע דבר אחד, בחזון העיר תל אביב יפו נקבע שתל אביב היא עיר לתושביה, זה לפחות אחד מהחזונות של תל אביב. ומי הם תושבי תל אביב? גם האלפיון העליון, אבל גם אני וגם אתם, גם הסטודנטים, גם הערביי יפו, גם הקשישים וגם אנשי מעמד הביניים. וכשאנחנו מדברים על מצוקת הדיור היום בתל אביב, אנחנו כבר לא מדברים על מצוקת הדיור של המעמד התחתון או של השכבות החלשות רק, ורק של נזקקי הדיור הציבורי. אנחנו מדברים גם על הבעיה של המעמד הבינוני, על אנשים שעובדים, מתפרנסים, וידם לא מסגת יותר לקנות דירה. אני אספר לכם שביום ראשון האחרון העליתי הצעה לסדר שהיו בה גם הצעות מאוד אופרטיביות מה העירייה יכולה וצריכה לעשות במידה והיא מחליטה שיש לה מדיניות לדיור בר השגה, כדי לקדם תהליכים שיעודדו שיהיה לנו דירות גם להשכרה וגם לקנייה. ההצעה לא התקבלה, ולכן אני מקווה שמהערב הזה אנחנו נצא לדרך בסופו של יום שתאחד שטח עם עיר ועם כנסת. מה אנחנו כעירייה יכולים לעשות? יש לנו את תוכנית שבס. מי זוכר את שבס? אתם זוכרים אותו? שמעון שבס. שמעון שבס הריץ תוכנית שמטרתה הייתה לעודד קליטת עלייה, לעודד אפשרות להקצאת יחידות דיור לקליטת עלייה. ואז בכל תוכנית בנייה נותנים תוספת 20% לפי חוק שבס. אנחנו נותנים שבס היום בהקלה כמעט לכל פרויקט שמגיע. נניח בכוכב הצפון זה כבר אובייס שנותנים תוספת 20%. האם מישהו מחייב שה-20% האלה ילכו במקום לקליטת עלייה, לקליטת חברינו בתל אביב, לקליטת תושבים, לקליטת ברי השגה או לדיור בר השגה? אין חיוב כזה. יש לנו למעשה כמה חוקים קיימים היום. למשל בתמ"א 35 לציפוף המטרופולין. יש לנו תמ"א שמצופפת מטרופולין. אבל אפשר גם רעיונות אחרים ונוספים. לדוגמה, היטל השבחה. יזם שמקבל יותר זכויות, צריך לשלם יותר כסף על השבחת הערך של הנכס שלו. אם היינו אומרים, אתה תשלם היטל השבחה במקום בשלב היתר הבנייה, הוצאת היתר, בשלב האכלוס, כשנכנס לך כסף לכיס, אבל בתנאי שתקצה X אחוזים, לא נגיד כמו בלונדון 50, 25% לדיור בר השגה. יזמים בתל אביב ובכל מדינת ישראל מתלוננים שלוקח המון זמן לאשר תוכנית בנייה. נכנסים ולא יודעים מתי יוצא, והריבית בבנקים עולה המון כסף. בואו נייצר מסלול ירוק, מסלול שמאפשר לקדם מהר תוכניות שיש בהם בתוכם דיור בר השגה. נייצר מסלול ירוק, נראה ליזם שאוהב את תושבי עירנו, שגם אנחנו אוהבים אותו, וניתן לו מסלול מהיר יותר לקדם את התוכניות. בכל פעם שהשלטון המרכזי מושך את ידו מנושא, הרשות המקומית צריכה להיכנס לאותו חלל. כך זה מתנהל, בין אם היא, וזה נכון בכל הנושאים, לא רק בתכנון ובנייה, זה נכון בחינוך, בתחבורה, בבריאות, בכל נושא. אלא ש
בנושאים שלנו, הנושאים הם ארוכי טווח. מדובר באנשים, בשינויים דמוגרפיים, בהתקשרויות ארוכות טווח. קבלן שבונה פרויקט להשכרה, ההחזר שלו הוא לאורך שנים רבות. זה לא פרויקט קצר מועד. ולכן נדרש תאום יותר גדול בין הרשות המקומית לבין השלטון המרכזי. תאום שלמיטב ידיעתי, אם הוא קיים היום, אז הוא במידה מעוטה. לדעתי, הפתרון הוא בהשכרה, בעיקר, משום שהיצירה של דירות זולות יוצרת יתרון מאוד גדול למספר קטן של אנשים. ואילו לדבר על הקלות בהשכרה, אני חושב שמייצרים יתרון רחב יותר, משמעותי יותר, בהתערבות הזאת של דיור בר השגה. היזמים, חלקם הגדול, קונים ומבקשים את מה שמותר להם לבנות. את מה שמותר להם לבנות. אם יש תחום שאנחנו מתעסקים בו הרבה, זה אותו תחום של הקלות שמוגדרות בחוק. לטעמי, אם מישהו היה פעם עושה את החשבון הכללי של העלות תועלת של כל אותם הקלות, זו תופעה לא מובנת מבחינתי. הרבה יזמים בסופו של יום מודים בפניי שהריבית עלתה יותר מכל ההרפתקה של אותה הקלה, אבל דעו לכם שבהרבה מדינות שאותם אנחנו כל כך אוהבים ללמוד ולצטט, אין בכלל את המושג הזה של הקלות, פשוט אין. יש תוכנית, יש זכויות, בונים אותם ומתקדמים הלאה. אם למישהו יש זכויות והוא קונה אותם בכסף מלא, אי אפשר לבוא אליו בבקשות ולהגיד עכשיו בוא תייצר לנו איזשהו פרויקט שהוא בעצם נקרא לו סוג של סובסידיה. ואני מדבר על כסף פרטי, כי אמרנו שהתערבות ממשלתית לא קיימת. אז עכשיו צריך לייצר איתו איזשהו מנגנון. איפה כן אפשר? במקומות שניתן להוסיף זכויות בנייה. יכול להיות שגם במסגרת ההקלות, אבל אני חייב לספר לכם שגם בבית תל אביבי היום אין חובה להתקין מרתף לחנייה. אני לא מדבר על שכונות חדשות שבהן יש חובה בתוכניות בניין עיר, ויש מספיק שכונות בתל אביב שזאת לא חובה. אם יש פתרון בקומת העמודים, אפשר לייצר מגרש חנייה שלם, מקבלים אישור מחלקת התנועה, אפשר גם לבקש הקלות ולדחוף עוד שתי מכוניות בקומת העמודים. החליטה הוועדה שהקלה קודם כל תחייב פתרון תת-קרקעי לרכב, לא למחסנים אלא לרכב, כדי לאפשר את פינוי קומת הקרקע. אני אומר את זה מטל כי אני חושש שבמסגרת ההקלות לא נצליח לדחוף את כל הדברים הטובים שאנחנו רוצים מהקבלן לתוך אותה מסגרת שמוגבלת בחוק על מהי הקלה. אבל הרעיון שאנחנו חושבים עליו, ובזאת אני אסיים, הרעיון הוא לזהות את אותם מקומות בעיר, ואני מדבר על כל העיר, לא מדבר על דרום העיר או מזרח העיר, מדבר בכל העיר, אותם מקומות שניתן להוסיף זכויות בנייה ולייעד אותם בדיוק לסוג הפרויקטים האלה שייצרו את מה ששמענו פה בדוגמאות ובפרויקטים. והאם אפשר היה לקחת את ה... לא יודעת, לא זוכרת אם זה 400 מיליון שקל או 800 מיליון שקל שהצטברו באוצר ממחירת הדיור הציבורי ולהתחיל להשתמש בהם, לא לשלוח אותם לסוכנות היהודית, אלא להתחיל להשתמש בהם איפה שהם צריכים להיות לדיור הציבורי בישראל ולא בחוץ לארץ. ממחירת הדיור הציבורי, הכספים פשוט חזרו כביכול לבעלים, לסוכנות היהודית. זה סכומים אדירים שמוקפאים. זה היה יכול להיות, אולי תוכל להתקדם. זה לא הולך לדיור ציבורי בארצות הברית, זה הדרך שבה העניים בישראל מסבסדים את העשירים בארצות הברית. אז אולי הכנס... הסכם הזה עם הסוכנות היהודית. משהו אבסורדי להתייחס לזה כמקור כספים שבהם נוכל להתחיל לסבסד גם חלק מהפרויקטים. אם חזי אומר על זה שאין אפשרות
לסחוט ממעט ההקלות, אז אולי אפשר גם לצרף לזה תחומי סבסוד מהשלטון הממשלתי. ועד למה שאמיר הציג לא קיבל, לא הספקת מיטל להתייחס לזה, גם חזי לא התייחס לזה, מה קורה המחויבות של העירייה לתושבי יפו ערבים, היכולת שלהם להישאר במקומם לאור תהליכי הג'נטריפיקציה במקום. אני חושבת שחובה להתייחס לנושא הזה. הנושא של דיור בהשכרה כן קיבל קצת תשובה. בוא ניקח 5 שאלות מהקהל בקצרה ואז ריכוז. יש תוכנית לבנות בין 1,000 ל-2,000 דירות במרכז העיר בשוק הסיטונאי שלקח 50 שנה לפנות אותו. בינתיים השאירו שם איזה מגרש חנייה זמני לנצח. כי אם זה החזון של העיר, זה לבנות עוד מגרשי חנייה, ומה קורה עם הפרויקט של אני לא יודע כמה דירות שפשוט ישחרר קצת, לשחרר אותנו מהלחץ של מרכז העיר. והשאלה השנייה שמופנית ספציפית לחזי, בעניין הדירות המחולקות. היום אני יודע שהעבירות הבנייה בדירות מחולקות שהן תחת העירייה, אני חושב, בכל העיר, כל העיר נהפכת למין מלונות של $700. רק השבוע נשרפה דירה כזאת בקרם התימנים שמזל שלא היה שם אף אחד, אבל יבוא איזה יום וישרף סטודנט בדירה מחולקת, נקווה מאוד שלא. מה, איפה העירייה אמרה להגן? אנחנו נגיע לעיר, במקום עיר של בני אדם, עיר של מלונות, משפחות לא יוכלו לגור כאן, אנשים לא יכולים, אם ימשיך המצב שאנשים באים פה לשלוש שנים מתפרקים וממשיכים לגור באיזה פרוור מרוחק. אם אין חזון למרכז העיר, פשוט לעיר שאנשים יחיו בה. לעניין חלוקת הדירות, אני מודה שזאת מכה שהתחלנו לאכוף בצורה יותר רצינית. לצערי, בתי המשפט מתערבים רק כשיש בעיה בטיחותית, ואז יש לי כלים מאוד אפקטיביים. אנחנו מגישים תביעות לניתוק חשמל, ובתי המשפט, אני אומר שוב, משתפי פעולה רק כשיש בעיה בטיחותית. אז אם ועד בית או דייר או מישהו נתקל בדבר כזה, הוא מוזמן להתקשר לפיקוח על הבנייה ואנחנו נגיע. אבל מה דעתך על הרעיון של התערבות תכנונית שתאפשר מתן שתי קומות נוספות ביפו לטובת האוכלוסייה הערבית? והתוספת גם של עדה של הפסקת הקפאת התביעות, הצווי הפינוי בינתיים עד שתתגבש תוכנית. אי אפשר לדבר על זה ככה בערב רציני ככל שיהיה. אנחנו, אתם מבינים שזה נושא כבד מאוד והוא לא קשור לבנייה חוקית או לא חוקית. אין, בניהול היומיומי, זה לא שמהנדס עיר מדבר עם תובעת עירונית וסוגר איתה איזושהי עסקה. זה לא המצב, ממש לא המצב. אם אתה מסכים איתנו, אז בוא תצטרף, אנחנו ונדבר על המסודות. יש לנו כאן איזה נציג של אותו גוף הלמתי גבוה שהוא כל כך מרוחק מאיתנו, וביחד נעשה את זה, כי זו דוגמה ספציפית, זו בעיה כללית של המדינה הזו באמת. מוכן לשמוע וללמוד. מה שאמר אמיר בקשר לעג'מים, אז אל תחשוב שאתה ערכי יחידי, אני גם כביכול, אני יהודי, אבל יש לנו את אותה בעיה ודוב חנין מכיר אותה. באו לסלב אותנו, זה רק תשובה לעניין הזה. עדי הדר, עורך דין של חלמיש, הוציא לי צו מההוצאה לפועל. הוציא לי צו בלי קשר לערעור עד ה-17/6 שאני אפנה את הבית. אבל מה הם טוענים? שזה לא הבית שלך? מה הם טוענים? למה אתה אסור לך לגור פה? שזה לא בית שלי, זה בית שהם פינו מפה פעם. כמה שנים אתה גר פה? אני מעל 30, אבא שלי עוד גר פה. היה לו פה בית פה. ואין לך שום זכויות על זה. אין לי, אני התרחבתי, נכון? כמו שכל אחד התרחב. אז יצא, צ'יץ' אמר שבמשפחה יכולים להגדיל חדרים של בני משפחה. זה מה שאני עשיתי. אני מודה בזה. אבל אין בעיה, שיקחו. אבל שיתנו לי דירה חליפית. התושב 50 שנה יושב על המקום, והיום שולחים לו אתה פולש. למעלה מ-50 שנה אנשים יושבים על השטח, והם יודעים איזות בבירור, אבל לא רוצים לשמוע. כשהיה חול בחול לא אכפת להם.
כשלא היה שירותים לא אכפת להם, כשלא היה ביוב לאנשים לא אכפת להם, שהביאו מים בדליים גם כן לא אכפת להם. היום תל אביב צועקת, תל אביב צועקת לשטח הזה של כפר שלם. כפר שלם נהפך למרכז העיר. בכפר שלם היום היא לוקחים לה את האדמות בלי לשאול את התושבים. יש לנו נכס אחד, נתחיל ממנו, זה אדמה. אדמה לפעמים היא פרטית, בבעלות פרטית, אבל לפעמים, כמו במקרה ביפו, היא בבעלות מדינה, וכמו במקרה של השוק הסיטונאי, היא בבעלות מדינה ולפעמים בבעלות עירייה. אני אומרת שאת השינוי קודם כל אנחנו יכולים לחולל במקום שהאדמה היא אדמה ציבורית. במקום שאדמה היא אדמה ציבורית, יכול המנהל, שהוא מופקד על האדמות מטעמנו הציבור, וכביכול נאמן על האדמות בשבילנו ולטובתנו, וגם העירייה שבעומדנים ובשיקולים שלה לגבי אדמה צריכה לקחת בחשבון גם ראייה חברתית, גם ראייה כלכלית וגם ראייה סביבתית, ירוקה, מטר מרובע לנפש, מה שהזכירה שם. אבל בטח באדמות האלה אנחנו יכולים להתחיל לחולל את השינוי הראשוני ולהגיד נוותר קצת על הרווח, ופה במקום קצת רווח נעשה קצת דירות למחירה במחיר זול יותר. בעג'מי יש לנו תוכניות בינוי שמאפשרות רק 3 קומות של בניינים. אתם כמו וילות בזה. אם היינו למשל מאשרים שבמקום 3 קומות נבנה 7 קומות, מה קרה? ביפו נבנה 7 קומות בעג'מי. אבל 7 קומות רק בתנאי אחד, או 5 קומות רק בתנאי אחד, בתנאי שהאקסטרה של השתי קומות תוקצה לאוכלוסייה הערבית שגרה שם, והם יוכלו לקנות את זה בדיור מסובסד. ולמה חשוב לדאוג לאוכלוסייה הערבית? כי אמר את זה אמיר, אבל אני רוצה שתפנימו את זה, שלא כמו תושבי כפר שלם, שגם לכם מחויבים לעזור, וגם אתם צודקים, ערבי מיפו לא יכול לעבור לעיר אחרת, וגם בתוך יפו לא טוב שהוא עובר, כי בדרך כלל הוא עובר ליפו ד' ויפו ג', ושם זה מעמיק את ה... מה אני קורא לזה? את המתח הדתי, הלאומי, וכל התהליכים האלה. ולכן צריך לשמור על האוכלוסייה הערבית באותו מקום שיש לה את הפתרונות של המורשת שלה, של החינוך שלה ושל אורח החיים שלה. הדבר האחרון נאמר פה על דיור להשכרה. אני לא נגד דיור להשכרה, אבל אני בעד דיור בקנייה ולא להשכרה. הייתה תוכנית לא מזמן שהתפרסמה של עיריית תל אביב שקרקע תינתן בחינם באיזה חברה עירונית תבנה והזכירו דירות רק ב-800 דולר. עשיתי חשבון, ב-3-4 שנים היזם מחזיר את ההשקעה והוא נשאר עם הדירות, ואחרי 10 שנים מי שגר שם נשאר בלי דירה. היזם נשאר עם בניינים, בלי מיסוי, עם הרבה הטבות, והכל הכל נשאר אצלו בכיס, ואז אנחנו יוצרים דור שני ודור שלישי למצוקה ולעוני. ואני אומרת, מפה צריכה לצאת בשורה, שאם אנחנו רוצים לייצר דיור בר השגה, אני לא נגד שכר דירה סביר, אבל זה לא הדבר המרכזי. הדבר המרכזי, יש פה ערכים, חינכו אותנו, גידלו אותנו, שצריך בית, יש כלכלנים שאומרים, עדיף להשקיע בבנקים, לא זה מה שאנחנו יודעים. אנחנו רוצים לייצר דור שני, לא דור שני למצוקה ולא דור שלישי. אני הייתי רוצה שאדם עם יכולות קצת יותר קטנות יוכל להוריש לילדיו ולנכדיו. כיוון אחר הולך אלינו, והולך לצד של פעילים. אפשרות אחרת היא הקמת עמותות להספקת דיור בהישג יד, שהן מוקמות על ידי תושבים והן יתחרו במכרזים לבנייה והן יבנו ללא מטרות רווח ולכן מחירי הדירות תהיינה פחותות. אפשר לקבל לזה סובסידיות או מענקים או הלוואות. העירייה הייתה יכולה להחליט שהיא נותנת הלוואה לקבוצה כזאת. לדעתי אנחנו גם נוכל לקבל השקעה בדיור מהסוג הזה גם מכספי תורמים מחוץ לארץ שיראו בזה השקעה לטווח ארוך ולא פילנתרופיה, זה לא בא כדי אז, זה בא לאחר שיחות עם כאלו יזמים. וגם יש סיכוי שהיינו יכולים לקבל תוך כדי הסיוע האמריקאי לישראל אפשרות של זיכוי במס הכנסה של חברות אמריקאיות שהיו משקיעות בזה. כבר יש מהלך שבודק את העניין הזה. ישנם כלים נוספים שנוכל לנצל גם בסיוע ממשלתי כדי לעודד קבוצות של תושבים להתאגד לעמותות לבניית דיור בהישג יד. התחלתי לדבר על התוספות בנייה ועל הבנייה הבלתי חוקית, ואני חושב שאפשר להתייחס לזה במידת הרצינות ולבדוק אפשרויות
של לגליזציה במקומות שכן אפשר לעשות את זה. עכשיו, אני לא מבין גדול בתכנון ובנייה, אני גם לא אדריכל, אבל יש אנשים שכן מבינים בזה, ואפשר להציג איזושהי תוכנית מסוימת שתהיה גם מקובלת על התושבים, וגם תהיה מקובלת על העירייה. ואגב, לגליזציה זה לא משהו ש... שנמציא במיוחד ליפו, זה קיים בכל מקום אחר, צריך פשוט רק להחליט על זה ולהתוות את זה. הקפאת ההליכים כנגד התושבים, הרי אנחנו מדברים על קיום, על הישרדות. עד שנגיע לאותן תוכניות מיוחלות שהתחלת לדבר עליהן כאן, אני חושב שלא יישאר שם אפילו תושב ערבי אחד, ואז אין למי לדאוג, יהיה מאוחר מדי. לכן צריך אולי לחשוב על הדברים מעכשיו, לנסות לעשות, להגיע להסכמה מסוימת. אגב, גם עם המנהל, זאת אומרת, אנחנו, העירייה היא לא השחקן היחיד שאמור לקחת חלק בפתרון הבעיה, אנחנו מסכימים עם זה, אבל העירייה לא יכולה להרשות לעצמה להתנער מאותה אחריות ולהגיד, תשמע, זה לא מתוקף סמכותי לגלגל את הכדור הזה למגרש אחר ולהגיד, תשמעו, לכו תשברו את הראש עם המנהל. לא, צריך לשבת ביחד. התושבים הם תושבים של העירייה, הם לא תושבים של המנהל. המנהל הוא בעל הקרקע, יש פה איזשהו משולש עם, עם יותר משני צלעות, וצריך לדון בזה. אבל תושבים לבדם לא יכולים להזיז את זה. היה צו פינוי שהיא קיבלה אותו יום, יומיים לפני, שלושה ימים לפני, שהיא לא ידעה עליו. אני רוצה באמת להודות לאלו שתמכו בי והיו אצלי בבית, התבצרו, שהם ערבים ויהודים, ואני מאוד מאוד מודה לכם, כי ממכם זה התחיל. ערבים עוד לא היה מאבק כזה. זה צריך להיות האבא של כל המאבקים. מאבק לקורת גג, מאבק לבית. אלה שיושבים שם, במגדלי השן, לעמידר ולמנהל. אם כאן לא יהיה ביטחון, גם במנהל וגם בעמידר לא יהיה להם ביטחון. אני מושיט את היד כאן ואני מבקש ממך או מכל גורם אחר שאתה יכול, שאתה אמון עליו או שאפשר להמליץ בפניו, לבוא ולנסות למצוא פתרון ביחד עם התושבים ולהקפיא את המצב הקיים כרגע, כי יש פינויים, יש צווי הריסה, יש צווים מנהליים ויש צווים שיפוטיים, גם כאלה ש, שבעצם קיבלו לפני, העירייה קיבלה לפני 10 שנים ומוציאה פה על היום. אני רוצה לדבר על נושא עקרוני שנמצא פה בוויכוח. ואני רוצה לשים את הוויכוח הזה על השולחן, אני חושב שהוא ויכוח חשוב, הוא ויכוח עקרוני. תראו, יש שתי השקפות עולם איך אנחנו צריכים לנהל את המשאבים שלנו. השקפת עולם אחת, לצורך העניין, נקרא לה השקפה דמוקרטית, שאומרת שכולנו שווים ולכולנו יש זכויות. אפשר לקרוא לה גם בשמות אחרים אם תרצו. השקפת עולם אחרת היא השקפה של כלכלת השוק. ובהשקפה של כלכלת השוק, הזכויות הן לא באמת זכויות. אם יש כסף, יש זכויות. אם אין כסף, אין זכויות. נורא פשוט. שתי ההשקפות האלטרנטיביות האלה, משתי ההשקפות האלטרנטיביות האלה נגזרות שתי אסטרטגיות שונות לחלוטין להתמודד עם הסוגיה, עם הבעייתיות שאנחנו נתקלים בה. יש בעיית דיור, אז מה עושה? האסטרטגיה של כלכלת השוק תאמר לנו, יש בעיה, מה שצריך לעשות בכדי להתמודד עם הבעיה זה לתת כסף לעשירים. מה שצריך לעשות בכדי... רגע, שנייה, מה שצריך לעשות בכדי להתמודד עם הבעיה זה לתת מתנות לעשירים. לתת מתנות לעשירים זה למשל החוק של שטרית, חוק העידוד הבנייה להשכרה שעבר בכנסת. הוא חוק שנותן המון הקלות מס למי שהולך לבנות להשכרה. האם מישהו בנה? הוא שינה את החוק שהגשת הוא רואה שזה... חברים, אני אגיד את הכל. זה מה שהחוק הזה עושה. מה שהחוק הזה לא עושה, הוא לא מטיל הגבלות, לא קובע אפילו מסגרת או פיקוח על שכר הדירה שגובים אותו באותן דירות שבונים בהקלות המס שמקבלים. את זה הוא לא עושה. כשאני אמרתי לו את זה בכנסת, אז הוא אמר, אנחנו רוצים שהשוק יעבוד. זו האמונה הגדולה. האמונה הגדולה היא שהשוק בסוף עובד נכון, תן מתנות לעשירים, העשירים יפעלו נכון, בסוף כולם ירוויחו. האמונה הקדושה הזאת לא עובדת בשום מקום בעולם.
וגם אצלנו היא לא עובדת. האסטרטגיה ההפוכה אומרת שיש דברים שאנחנו לא משאירים אותם לשוק. יש דברים שמובן מאליו שאנחנו לא משאירים אותם לשוק. בריאות, אנחנו לא רוצים להשאיר את זה לשוק, נכון? אני מקווה שזה נכון, שאנחנו לא רוצים להשאיר את הבריאות שלנו לשוק. חינוך, אנחנו לא רוצים להשאיר לשוק, נכון? אני מקווה שאנחנו לא רוצים להשאיר את זה לשוק. גם דיור, לפחות ברמה בסיסית, אנושית, אותה רמה שהגברת פה התייחסה אליה, שמבטאת את הזכות הבסיסית לדיור, גם את זה אנחנו לא רוצים להשאיר לשוק. גם את זה אנחנו לא רוצים להשאיר לשוק. זאת אומרת שאותם משאבים או אותם מוצרים ציבוריים של בריאות ושל חינוך ושל דיור ברמה מסוימת, אנחנו רוצים להבטיח את הנגישות אליהם לא באמצעות השוק, באמצעים אחרים. עכשיו, מה שאני אומר כרגע נשמע, אני יודע, מאוד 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 מרחיק לכת. הוא מרחיק לכת. אבל הדרך לשם עוברת דרך הרבה מאוד צעדים שכולנו יכולים, אני חושב, לקבל אותם ולהבין אותם. כשאנחנו אומרים שדבר מסוים הוא זכות, אנחנו גם אומרים שצריכה להיות התערבות חברתית בכדי להבטיח את הזכות הזאת. זכות שאין בצידה התערבות חברתית שמגינה עליה היא זכות ריקה, היא זכות שמופיעה רק באמנת האום. אם אנחנו רוצים שלזכות יהיה תוקף במציאות, אנחנו צריכים התערבות חברתית להגנת הזכות. עכשיו, התערבות חברתית להגנת הזכות יכולה להיות מכל מיני סוגים. היא יכולה להיות התערבות שאני קורא לה התערבות חברתית חלשה, באמצעות רגולציה. זה אומר שהשוק פועל, אבל אנחנו קובעים לו גבולות, שהוא לא ישתולל. רגולציה יכולה להיות פיקוח על שכר דירה, כן? זה התערבות חברתית חלשה, השוק פועל, אנחנו אומרים לו עד כאן, לא יכול מעבר לזה. סוג אחר של התערבות חברתית חלשה, שהוא סוג מאוד טוב ומאוד אפקטיבי ומאוד מצליח, כשאני אומר חלשה זה לא אומר שאני נגד, כי מול חוסר התערבות חברתית אני בעד כל סוגי ההתערבות החברתית, גם החלשה וגם חזקה שאני אדבר עליה. התערבות חברתית חלשה שמאוד מאוד מאוד מצליחה בעולם, ודיברה על זה מיטל וגם אמילי הזכירה בהתחלה, זה הרעיון של דיור מעורב. זה הרעיון שאומר לכל מיני גורמים שרוצים לפעול בשוק, אתם רוצים לפעול בשוק, אז אלה כללי המשחק. זה לא שוק שפועל בלי כללים. אתם רוצים לבנות, תבנו, אבל אם אתם בונים, אז ככה דירות לעשירים, וככה דירות למעמד ביניים, וככה דירות לעניים, בתוך אותו פרויקט שאתם בונים. זו התערבות חברתית חלשה, אבל היא יכולה לתרום, היא יכולה לעזור. ומעבר להתערבות חברתית חלשה, יש כמובן תמיד את ההתערבות החברתית החזקה, אותה התערבות שבמקומותינו היא מאוד מאוד לא פופולרית, אבל היא הוכיחה את עצמה. בנושאים של דיור, אני חושב שהתערבות חברתית חזקה הוכיחה את עצמה מאוד. דיור ציבורי שנבנה על ידי הציבור ולמען הציבור, ויש לא מעט דוגמאות באירופה של המאה ה-20 לדיור ציבורי כזה שעשה עבודה יפה מאוד, וזו דרך של החברה להגיד, כיוון שחשוב לנו מאוד שלאנשים יהיה דיור, אנחנו בעצמנו נעשה את זה. אנחנו בעצמנו נעשה את זה. זה לא דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. אם דברים מסוימים חשובים לחברה, תתכבד החברה ותעשה את זה. כל הכלים האלה הם כלים שלצערי הגדול, אנחנו פה יושבים בפורום הזה ומתווכחים בינינו, אבל לצערי הגדול כל הכלים האלה הם כלים שנמצאים היום במיעוט בחברה הישראלית ובפוליטיקה הישראלית. אני מבין שהטילו עליי את התפקיד המכובד של לייצג את הממשלה. לשמחתי אני לא מייצג את הממשלה הזו, ואני לא יכול לייצג את הממשלה הזו, כי בכל דבר ועניין אני ב-180 מעלות נגדה. אבל כן אפשר לומר שגם בזירה הפרלמנטרית יש ויכוח על הדברים האלה. יש דעות שונות, זה לא דעה אחת שמקובלת ואין לה אלטרנטיבות וחלופות. אני חושב שהמחאה שהולכת ומתפתחת בתל אביב סביב המאבק לדיור והמאבק לזכות לדיור, אסור לה בסופו של דבר לרדת למקום של פתרונות נקודתיים קטנים וזהירים וטכניים של עוד 2% פה או עוד 0.5% שם.
יש מאחורי הסיפור הזה חברות וחברים יקרים, מאחורי הסיפור הזה יש מאבק גדול על השאלה איזה מין חברה אנחנו רוצים, איזה מקום אנחנו רוצים לחיות, איזה כללים אנחנו רוצים שישלטו בחברה שלנו. והגיע הזמן שנאמר לעצמנו שזה הבית שלנו ואנחנו מתכוונים לעשות אותו לבית טוב. תודה רבה.